עושים מדורת ל"ג בעומר, אנחנו פה בפיקניק עם אהוד וטלי. גברת, איך המדורה? רק התחלנו. כן, הבטטות הכנסנו אותן בפנים. בסדר, שירה, מה שלומך? אירוע מדורה. מדורה. אהוד, מה? איך המדורה? בסדר. יופי, אנחנו עושים מדורה, תראו את האש שלנו. רק שישרף לנו הקרשים. הבטטות פה בפנים מיניהם, ואנחנו מאוד מקווים שהמדורה תהיה פה. וואו, תראה את הבטטות בפנים. כן, אהוד, תחזיק, תצלם אותם. צריך להעשה סוף? כן, תחזיק, תמשיך לצלם אותי, ואנחנו פה במדורה. כשהמדורה הזאת היא... תתפוס. מה תתפוס? שואל צידי. מה אתה מלא לקשנה? עד שיתפס, כן. תלם את אימא. אמא, זה כאלה בנות, כאלה בנות. אסור, אני אסור. הנה, תראו, הנה, שם קצת נה. אמא, זה, אמא, זה כאלה בנות. יו. הוא נכנס לזה. תצלם אותי. הנה, אבל אתה לא תשרף עכשיו. ראיתם איך זה... תצלם אותי. נף. אנחנו שמים עוד נף. יופי. נשים עוד קצת נף. יו, תראו, וואי, הולך להיות פה שריפה עוד מעט, נראה לי, מקווה שזה... תצלם גם אותי. רבותיי, הבטטות, תצלם את הבטטות בפנים. הנה זה הבטטות, עכשיו הם נשרפים באש. עוד הרבה נף. יו, איך הם עולים באש, רואים? מדורה. יו. ל"ג בעומר, ל"ג בעומר, ל"ג בעומר, מדורה. ל"ג בעומר, ל"ג בעומר, ל"ג בעומר, מדורה. יאללה, נו שירים. נו אמא, שירים. יו, תראו איזה עדים, וואי. הנה, הם נשרפים עכשיו, רואים? מה זה? בבא.
אריאל יודע מה הוא עושה, אמא? יו, אריאל, זו, זו, זו. תשים עוד נף. עוד נף? עוד נף. שים עוד נף. אתה יכול לשים עוד נף? לא, לא, הנה, יש חייקנים. יופי. אתה עומד ליד המדורה. איך המדורה עוד? איזה יופי, ככה יפה. אפשר להוציא עוד מעט את זה. לא, אנחנו רוצים לראות. אפשר עם המדורה, הנה, הנה, הנה. עכשיו מצלם. עכשיו זה מצלם. הנה, סלף, זה סלף וידאו. אהוד בו. סלף וידאו. יופי, סל וידאו. כאן. בואו מפה, שיראו את המדורה. בואו. הנה, כאן. כאן, ואז המדורה אחורה. אהוד בו. הנה. יפה. תראה את האש. הנה. יפה, זהו, תראה את אהוד, יופי, את אהוד. יפה, יופי. את אהוד. לא, את אהוד. איפה אהוד? אהוד פה. אהוד בו. יפה. שאירו אותך, שאירו אותך. תוריד את זה קצת למטה. שאירו, תלך. לא תעשה אותך. לא נראה, לא נראה. רגע. תצלם אותי כדי, הנה, זה מצלם, זה מצלם. רבותיי. כן. אולי זה גם יעלה לערוץ 10 של הטלוויזיה. בטטות עושים מהלב, ואם לא עושים בטטות מהלב ולא מדורה מהלב, לא צריך. אני לא רוצה לעשות יותר בטטות. יותר אני לא עושה בטטות. זה הסרטון האחרון שלי ביוטיוב. שימו לב איך זה מתקלף הבטטות. זה נורמלי? אני לא עושה יותר סרטון ביוטיוב. עכשיו צלם את המדורה. זה הסרטון האחרון. והנה המדורה ששמעתם איך המוכר אומר, והנה המדורה. וואי וואי, בטח איזה מדורה, בטח הבטטות נרסו לו, נרסו לו, נרסו לו. אריאל! אריאל, לא ראיתי את הבטטות! אני אומר, באמת זה סרטון אחרון. אני רק אתה התחלת לדבר והתחלתי לצחוק. בוא נשמע אותם זועלים. לא נראה הומור, לא נראה הומור. הומור, אז איך אנשים יצחקו אם הם העלו את זה ליוטיוב? מה? איך אנשים יצחקו אם... כאילו הם עשו את זה בצחוק. תצלם את המדורה, תראה. הנה המדורה. חיבנו את זה, וזהו. ביי ביי. חיבטה?